אנחנו בגובה 4,200 מטר. אין אוויר, אין תנאים שאנחנו רגילים אליהם. קשה לנו לנשום. הדאגה היחידה זה אם אנחנו נגיע לארבעת הפסגות שהחלטנו שאנחנו רוצים להגיע אליהם. הגענו לקטמנדו אחרי 3 טיסות הזויות שלקחו יום שלם. מעבר בטרמינל משנות ה-30 הישר לזרועות חברי המועדון. שלום. מלון, מקלחת, ארוחת ערב ולישון. קשה להתרגל. בבוקר נהג ומדריך אוספים אותנו לסיבוב בקטמנדו. שלושה מקדשים ושריפת גופות לצד הנהר. אנחנו אוכלים ארוחת ערב מוקדמת והולכים לישון. מחר מתחילים לטפס. יש התרגשות באוויר. אנחנו ב-26 לספטמבר 2009 בשעה 5:06 בבוקר בטרמינל 2 של קטמנדו. מחכים למטוס קטן וחמוד שיקח אותנו לנוקלה למסע של 15 עד 17 יום. הולכת להיות טיסה מפחידה, וזה, איך אומרים, החיוך שלפני. אני לא בנוי לשטויות האלה. אני לא. אני אישית חושב, אבל דוגרי בינינו, שאנחנו לוקחים פה את השומר בכניסה. כאילו, באמת, הוא יושב, קורא עיתון, זה עבודה. אחרי המתנה של שעה בטרמינל, הערפל מתפזר ואנחנו ממריאים. מיד מופיעים הרי ההימלאיה בצד שמאל, כשגולת הכותרת אחרי 30 דקות טיסה. האברסט במלוא הדרו. 8,848 מטרים. הנחיתה בלוקלה המפחידה. חייבים להצליח בניסיון ראשון. אם לא, נכנסים בהר. תפילה וברכה לטייס. איזה היסטריה, זה פחד! תראה איזה אטום הוא, תראה איזה אטום הוא! הכי מפחיד בעולם, מפחיד בעולם. שלומי התעורר עכשיו. אנחנו בגובה 2,840 מטר. מדריך, גייד ושני סבלים נפאלים, פורטרים, מקבלים אותנו. יוצאים איתם לדרך עמוסי ציוד כבד להליכה ראשונה של 4 שעות. אין ספור עליות וירידות. מנסים להתרגל לציוד, לתוואי הקרקע ולאוויר הדליל בחמצן.
הראשון אנחנו ישנים בפקדין, בגובה של 2,610 מטרים. כן חברים, די שני, יום 2, אנחנו הולכים לטפס חתיכה, רק 800 מטר. בהצלחה לנו. עלייה מפלצתית של 700 מטרים מתישים, אין ספור עליות וירידות, המון גשרים. עצרנו לצהריים בג'ורסי. חצינו את גשר החבלים המפורסם על שם הילרי. אחרי כמה הפסקות בגשם קליל, הגענו סוף סוף לנמצ'ה, עיר בגודל של כפר. מנוחה והתאקלמות. יום כיפור, יום של שבתון ותפילה. טיול קליל של בוקר כולל טיפוס של 500 מטרים אל מלון ממנו נשקף הר האברסט. אנחנו 3,500, אין אוויר, ורמי, שלומי ודן החליטו להתווכח. קנינו ציוד מתאים לטיפוס, כולל מעילים, כפפות, ואז התחלנו להתווכח אם אנחנו בנויים לטיפוס בשלג וקרח בגובה של מעל 6,000 מטרים. החלטנו להשאיר את ההחלטה לאחר צ'ולפס, אם נצליח לעבור אותו. אחרי היום המפרך שהיה אתמול, היום מתעוררים מאוחר, וזה הולך להיות יום קל. מטפסים 360 מטרים ב3 שעות, חצי יום עבודה. הלו? הלו? רוני אמרני, אהלן, מה שלומך? עברנו ויה דולורוזה, דרך ייסורים להתקשר אליך כשאנחנו עוברים את 1,000 הראשון ברצף הטיפוסים שלנו. 4,000 מטר. זה גלעד נחום. מדברים פה דן נחום, בן נחום, שלומי נחום ורמי נחום. הערנו אותך ידוב? מה שלומך נשמה? אנחנו בגובה 4,200 מטר, בדרך לפסגה הראשונה של ה-5,500. קשה לנו לישום, אין אוויר, אין תנאים שאנחנו רגילים אליהם. אפקון, יא דפוק, אני מנפאל צריך להגיד לך שזה אפקון. חגגנו לבן יום הולדת 25 בגובה 4,750 מטר. העוגה עלתה $40, מחיר אחוזה ממוצעת בהרים, אבל זה לא מנע מאיתנו לחגוג ולשמוח. What we are singing in Hebrew is Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday dear Ben, Happy birthday to you. יותר רב.
את האמת, הפתעתם אותי, אני שכחתי מזה לגמרי. אז אני זוכר שדיברתם על זה, ושכחתי מזה לגמרי. ולא הבנתי, הוא עולה, הוא חוזר, אתה עולה, אתה חוזר. אני לא מאמין, רוני אמרני. יאללה, כמה פעמים ניסינו להתקשר אליך. כל פיק שאנחנו נהיה, אנחנו נרים טלפון. ויש לנו הרבה כאלה, יש לנו 4 פיקים. טוב, אז מחר בערך בשעה כזו, אני מקווה שנחצה את 5,000. ואם נגיע ל-5,500, גם אם זה 4 בבוקר, אני מעיר אותך. עלייה לא קשה הביאה אותנו לגוקיו. 4,800 מטר. גובה שראוי להתכבד בו. בדרך פגשנו המון טיילים מכרים מכל העולם, וגם קבוצות שלא הכרנו קודם. למרבה ההפתעה, כולם ממשיכים לצ'ולה פס. עם הרבה מטפסים, גם לנו יש יותר סיכוי לעבור אותו. המלון בגוקיו משובח, כמו במערב. מקלחת חמה, שירותים עם אסלה אמיתית, אוכל מדהים. יום שישי, 5 בבוקר. חושך מצרים, כל ההר שאנחנו הולכים לעלות מפוצץ אנשים שעולים בו כרגע עם פרנסי ראש. מדהים לראות את זה מרחוק. בחוץ לפחות מינוס 8 מעלות ואנחנו עולים ל-5,500. אחרי 2.5 מתישות מגיע רגע הקסם. אנחנו למעלה, האגמים למטה, ההרים מסביב. ממשיכים עוד 3 שעות, כשאנחנו מתמרנים בין סלעים וגושי קרח ומדי פעם מפולות. פגשנו 9 ישראלים ביום אחד. בסוף היום הולכים לישון, מותשים. מחר מצפה לנו יום קשה. אתמול ישראלי יקר בשם אמיר, פעם 8 בנפאל, הזהיר אותנו שאם יש ענן על ההר, לא עולים. הרגשנו בטוחים בחברת מקצוענים שהחליטו לעלות, ולמרות השלג המטפטף והערפל, התחלנו לטפס. תחילה שמרנו על קצב. נעזרים בשלג, מאבן למדרגה, מסלע לזיז, לאט ובזהירות. אחרי כשעה וחצי, המקצוענים פתחו פער שנשמר עד הסוף. רמי החליק ודן תפס אותו. דן החליק ושלומי הרים אותו. בן החליק ומיד קם. כך במשך כשעתיים. זה מה שאנחנו צריכים לעבור. השלג. תשישות גדולה, קושי בלתי ניתן לתיאור. צעד ועוד צעד, והנה דגלי הברכה של סוף המעלה. למרות החששות, הגענו שמחים ומאושרים לגובה של 5,370 מטרים, מדרום לצפון עם שלג וערפל. מדהים. התחלנו בירידה לכיוון זונגלה. נכנסנו לחדר האוכל בשאגת "Honey, I'm home", ונתקלנו במחיאות כפיים של 3 המשלחות שהגיעו בסך הכל שעה לפנינו.
ישנו באיטיות, מאוחר, ליום קל. מנוחה אחרי יומיים קשים ולפני יומיים מאתגרים. אנחנו זזים לאט ללא בוצ'ה. הגוף נוקשה. מחר מצפה לנו טיפוס לבייס קאמפ אברסט, או כך חשבנו לפחות. קצת אחרי חצות, דן קם לשירותים, ופתאום נשמע קול הקאה. רמי מזנק ומאיר שרשרת של אנשים כדי לקבל מים. דן מתאושש קצת. כנראה שזה לא מחלת גבהים, אבל כמו שאומרים, כשיש ספק, אין ספק. דן יורד עם שלומי ודורג'י הפורטר 700 מטר לבית החולים האמריקאי בפריצ'ה במשך שעתיים. אנחנו בלחץ, ממתינים לטלפון מהם. אחרי המתנה אינסופית שלומי מדווח שזה כנראה קלקול קיבה. הם נשארים ללון שם. מחר נמשיך לעלות לכיוון גורק שפ. ב7:30 בבוקר אנחנו מחליטים לעלות לפחות לבייס קאמפ אברסט, למרות תנאי מזג האוויר הקשים. מתלבשים טוב, לוקחים חטיפי אנרגיה ויוצאים. אחרי 3 שעות מפרכות אנחנו מגיעים. הנשימה נעתקת. גוש אבן גדול מסמן בגאון בייס קאמפ אברסט, 5,364 מטר. מולנו מרגלות ההר, את ההר מסתיר ערפל. מוציאים טלפון לווייני ומדווחים לישראל, הר הבסיס בידינו. מכאן מתחילים לרדת. הדרך חזרה קלה יותר. את רמי מעסיקה מחשבה אחת. איך הם מצליחים לטפס עוד 3,500 מטר מהגובה הזה? זה לא אנושי. אנחנו מוותרים על המתנה לרגיעה והמשך הדרך ומחליטים לרדת. כבר באותו יום אנחנו חוזרים ללא בוצ'ה. התנאים שם קשים. אנחנו אוכלים בקיפאון והולכים לישון. מחר נמשיך את הירידה. בתוך 3 ימים אנחנו אמורים להיות כבר בלוקלה, בתקווה שהשדה פועל ואפשר לרדת בטיסה. קמנו בחדרים המעופשים, ארוחה קצרה וממשיכים לרדת. הקצב שלנו מהיר, ומדהים כמה קל לאבד גובה. המסע לקראת סיום. השכמה ליום ההליכה האחרון. רגליים קלות. אנחנו אוכלים ארוחת ערב עם 3 הנפאלים שליוו אותנו. המדריך סונם והפורטרים דורג'י ומילן. מחליפים את המתנות.
השכמה מוקדמת לטיסה ראשונה של שעה 6:30. השדה הומה. ממריאים תוך הזדקרות. מדהים. מפחיד. תוך 40 דקות יורדים לקטמנדו. חוזרים לעיר ולבלגן. שלושה ימי מנוחה בעיר. קניות וטיולים. המסע הסתיים, ואנחנו חוזרים הביתה בדרך המוכרת. כמה טוב לחזור הביתה. Mani ben meron, mani ben meron, mani ben